ברשות ראש הישיבה הרב סבטו. האישה נקראת בשלוש דרכים. המשנה הראשונה מתפרשת בגמרא לאורך דפים ארוכים, ומיד בדף ב' עמוד א' המובא המקור לקדושי כסף. למה כתוב האישה נקנית? כי משום דקבאי למתנה כסף, וכסף מנהלן, גמר כיחה כיחה משדה אפרון. כתיב אחר כי כך איש אישה, וכתיבתם, נתתי כסף השדה כך ממני, וכיחה יקרה קניין, נכתיב השדה אשר קנה אברהם. הראשונים עומדים על זה שהגזרה שבה הזאת היא מוזרה, מפני ש... כי ייקח איש אישה, זה העניין קונה את האישה. ואילו נאמר אצל אפרון, זה לא קח את השדה, אלא זה הקונה אומר למוכר, קח את הכסף. אז איזה מין גזרה שבה הזאת? תראו את התוספות, פה מתחיל וכתיב. אומרים התוספות, אינו חושש אלא שמוצא לשון כיחה. דכיחה דאחר קיימה הכסף. אישה עצמה. למרות שהביטוי כיחה לא נאמר באותו עניין. בכל זאת, זאת גזירה שווה. מה זה בכלל המושג של מעשה קניין? לכאורה, כל קניין זה בעצם הסכמה הדדית של העברת בעלות. בן אדם רוצה, אם יש לו חפץ, רוצה למכור אותו לחברו, לקרקע, לטלטלים, לא משנה מה, אז עד עכשיו זה היה שלי, עכשיו אני מסכים שזה יהיה שלך. אתה רוצה את זה? אתה רוצה לקנות את זה? כן. למה לא מספיק שיש הסכמה הדדית? מה זה מעשה קניין? בנוהג שבעולם אדם רוצה לקנות משהו, אז הרבה פעמים הוא מתלבט. כן יקנה את זה, לא יקנה את זה, זה טוב, זה לא טוב. אדם נכנס לחנות, מסתכל על איזה... סחורה, והוא חושב, אני כן אקנה את זה, אולי לא כדאי, אולי זה לא כל כך טוב, אולי זה לא מתאים לי. מתווכח על המחיר, אומר, אולי תמכור לי את זה בפחות. יש איזה שלב שבו העסק עוד לא נגמר. המושג של מעשה קניין, זה הרגע של אל חזור, זה הרגע שבו אתה אומר, זהו, הדבר הזה עבר בעלות, הוא עכשיו שייך לקונה. עד עכשיו היה שייך למוכר, עכשיו הוא שייך לקונה, ומספיק עם ההתלבטויות ועם הוויכוחים, זה הרגע של מעבר הבעלות. זאת המשמעות של מעשה קניין. אז אפשר להבין את מה שהתוספות אומר, שהוא לא מקפיד עם הכיחה, היא על השדה, על האישה, או שהכיחה היא על הכסף, מפני ש... מה כתוב אצל אפרון? כך ממני. מה פירוש כך ממני? כך ממני זה הרגע של החלוט של הקניין. מה אברהם אומר לאפרון? אומרים, לא, כן, ייתן לו מתנה, לא ייתן לו מתנה, הוא רוצה למכור. הוא אומר, כך ממני, כלומר, שאתה תיקח את הכסף, עניין. זה היה מעבר של הבעלות. אז הגמרא אוקיי, כך איש אישה. צריך להיות איזה רגע שבו האישה הזאת היא אשת איש. מינה עצומה, כן? אם היא עדיין מתלבטת, אם היא עדיין האיש מתלבט, לא משנה. עדיין לא נקבע אשתו. אז המושג הזה של כי כך איש אישה, דעת
קביעת האקט הזה של בזה גם ייגמר העניין. אז לכן אתה אומר שזה לא הפיכה לא נאמרה באותה משמעות, כי בעצם המשמעות העמוקה היא אותה משמעות. מה קובע את רגע המעבר, את רגע המעבר הבעלות? הריטב"א לעומת זאת, הוא מסרב להגיד שזה גזירה שווה ממש. יש לכם פה במקור מספר 8, הוא אומר, כתיב אחר כי כך כתיב אתם נתתי פירוש, מה אתם כסף אחר כסף, ולמה גזירה שווה ממש? דעה כי חד אתם כי הכסף, וכי חד אחר כי האישה. אלא גילוי מילתא בעלמאי. וכאן נלמד סתום מן המפורש. דלישנא דקיחא קיחא דכתב רחמן, עתה לגילוי דמה אתם בכסף, הפך בכסף. יש לפעמים גזירה שווה, אבל זה לא באמת גזירה שווה, אלא זה גילוי מילתא בעלמא. מה הפירוש גילוי מילתא בעלמא? הוא אומר, אנחנו לא יודעים, אנחנו מבינים שלוקח אישה פירושה של דבר שהוא הופך אותה לאשתו, שהיא נעשית אשתו. איך זה נעשה? אז מה קורה במקום אחר? במקום אחר נתינת הכסף יצרה קניין. אז זה ילמד סתום מן המפורש, וקוראים לזה גזרה שווה, למרות שזה לא באמת גזרה שווה. השאלה היא, אם זה בגדר של ילמד סתום מן המפורש, אז זה לא המקום היחיד שמדובר על קניין בתורה. יש גם קניינים אחרים. יש קניין יד, יש קניין משיכה. אז למה לומדים סתום מן המפורש דווקא מכאן? אז אנחנו נחריף את השאלה הזאת בהמשך הקרוב. כלומר, עכשיו נדבר על הגמרא בדף ג' ששואלת מניין דרישא למיעוט מאי, ואומרת למיעוט חליפין. סלקא דתחמינא, הואיל וגמר כיחא כיחא משדה עפרון. מה שדה מכאן יהיה בחליפין, אף ישנה ממכאן יהיה חליפין, כמה השמלה. ואם האחינמי, שבאמת כן תיקנה בחליפין, אומרת הגמרא, חליפין ייתנו בפחות משווה פרוטה, ואישה בפחות משווה פרוטה לא מכאן יהיה נפשה. כך גרס רשי, והוא אומר שכיוון שלאישה זה לא נאה, זה פחיתות כבוד להסכים להתקדש בפחות משווה פרוטה, אז לכן אי אפשר לקדש בחליפין אפילו ביותר משווה פרוטה, כי זה לא קניין שמתאים לאישה. התוספות מקשה על רש"י כמה קושיות, ובעיקר הקושיה העיקרית היא שמשמע מהגמרא כאילו שזה שאפשר לקנות שדה בחליפין, זה סיבה בשביל שאפשר יהיה לקנות אישה בחליפין. אז התוספות אומר, אז למה שואלים דווקא על חליפין? אז למה לא שואלים החזקה? ובכלל, מה פתאום להחליט שמה שטוב לקניין שדה זה טוב גם לקניין אישה? אלא התוספות מפרש אחרת. התוספות אומר, באמת, קנייני אישה הם לימודים גמורים, כל שלושת הקניינים, כסף, שטר וביאה, כולם מעוגנים היטב בתורה. כפי שראינו, התוספות אומר שהכיחה כיחה זה גזרה שווה, ויש לימוד על שטר ויש לימוד על ביאה, ואין בכלל לאו אמינא שקניין אחר יועיל, אלא שאב אמינא הייתה שחליפין זה כמו כסף, שחליפין זה בעצם קניין כסף. מה אכפת לך? אם במקום לתת כסף הוא נותן חפץ שהוא שווה כסף, אומרת הגמרא, לא. חליפין ייתנו בפחות משווה פרוטה, וזה סימן שזה לא קניין כסף. כיוון שזה לא קניין כסף, אז זה לא שייך שאישה תיקנה בזה. כי הקניינים של אישה הם רק אלה שמפורשים בתורה, או שלומדים אותם מפסוקים. אבל רש"י לכאורה מפרש את הגמרא כפשוטה,
מה שדה מקניה בחליפין, אף ישנה ממקניה בחליפין, כלומר שבאמת האב המנאי, שאם שדה נקנית בחליפין, אז אישה גם תקנה בחליפין. לא שזה משהו שספציפי לכסף, שאומרים שהחליפין זה כסף, אלא הועיל וגמר כיחה כיחה משדה אפרון. ויש לנו השוואה של אישה לקניין שדה, זה הייתי חושב שמה שמועיל בשדה יועיל גם באישה. כיוון שהחליפין מועילים בשדה, הייתי חושב שחליפין יועילו גם באישה. יותר מזה אנחנו נלמד עכשיו במקור חשוב מאוד לאחד האחרונים, אפשר לומר כמעט של בני דורנו, זה ממש לא דורנו אנחנו, אבל הדור הקודם, זה דבר אברהם, השו"ת דבר אברהם. הדבר אברהם הוא היה אחד מגדולי ליטא, היה רבה של קובנה, והוא נפטר בזמן השואה, בגטו קובנה. אביו, שמו היה רבי אברהם דובר, אברהם דובר כהנא שפירא. אביו היה ידוע בירושלים, אביו היה בסוף ימיו בירושלים, רב זלמן סנדר היה שמו, כהנא שפירא, שהוא היה נחשב לגאון אדיר, שכל גדולי ירושלים שחרו לפתחו, הוא הגיע בסוף ימיו לירושלים. הוא היה תלמיד של בית הלוי וחבר של רב חיים בריסק, רב זלמן סנדר, והדבר אברהם גם גדל שם, הוא היה מקורב לרב חיים מבריסק, היה נחשב לאחד מגדולי ליטא, ואגב הוא גם התעסק של העיתונות, הוא היה לו עניין גדול בהצהרת בלפור, ויחד עם הרב קוק הוא השתדל בעניין הזה של הצהרת בלפור. טוב, זה בסוגריים. בכל אופן, הדבר אברהם דן בשאלה כזאת. יש לנו גמרא בבבא מציעא, במקור מספר 10, שאומרת כך, אמר רב פפי משמי דרבה, היי סיתומתא קניא, למה הלכתה? רב חביבה אמר למי קניא ממש, רבנן אמרי לכיבוי עליהם מי שפרה, והלכתה לכיבוי עליהם מי שפרה. ובאטרא דנהיגו למקנה ממש, קנו. מה זה סיתומתא? אומר רש"י, חותם שרושמים החנוונים על החביות של יין. כשהחותם הזה, כשכותבים אותו על החבית, היה מנהג שחותמים את החבית זה קניין. אז הגמרא דנה אם זה קניין גמור, או שזה רק לקיבול מי שפרה, ואומרת שבמקום שנהגו שזה קניין ממש, אז זה קניין. תראו את ההמשך של רש"י, ובאטרא למקנה שרגילים לרשום, על מנת שדבר זה תהיה קנויה לו כאילו משך, הפסוקים פה הם מיותרים, שרגילים לרשום על מנת שבדבר זה תהיה קנויה לו כאילו משך, קני. כלומר, אם המנהג של המקום, מנהג המדינה שסיתומתא, זה החתימה הזאת על החבית, זה מעשה קניין, אז זה קונה. אז יש דיון, הדבר אברהם שואל, נשאל שאלה הלכה למעשה. יש קניינים שצריכים אותה בדאורייתא, כמו למשל, למכור בחור, למכור בהמה לגוי כדי שתיפטר מבחורה. אם לגוי יש שותפות בבהמה, על ידי קניין שהוא קנה חלק מהבהמה, אז הבהמה פטורה מבחורה. זה נוגע לאיסור דאורייתא, או מכירת חמץ, או דברים אחרים, שהשאלה אם הקניין חל מדאורייתא או לא, זו שאלה שנוגעת לאיסורי דאורייתא. אז דבר אברהם נשאל על סוג מסוים של קניין שנוהגו בו הסוחרים, סוג של תקיעת כף, האם זה מועיל למכירת בהמה לגוי מדאורייתא? והוא עונה ש... כן, יש בזה מחלוקת בין האחרונים לגבי סיתומתא, הסיתומתא שזה מנהג הסוחרים, האם הוא מועיל מדאורייתא או לא. מחלוקת בין החתם סופר לנתיבות, והדבר אברהם סובר שהחתם סופר צודק שזה מועיל מדאורייתא. נקרא קצת את דבריו.
אבל לפני שנקרא את דבריו, נסתכל, המקור שהוא מביא, העיקרי, הוא ירושלמי במסכתנו, על המשנה של קניית נכסים שיש להם אחריות, דהיינו קניית קרקע, בחסד בשטר ובחזקה. אז תראו את מקור מספר 11, הירושלמי, על המשנה שהזכרתי כרגע, הגמרא אומרת כך, בראשונה היו קונים בשליפת המנעל, הדאו דכתיב, וזאת לפנים בישראל על הגאולה ועל התמורה שלף איש נעלו. מי שלף, תמן אמרין רבי לוי, אחד אמר הקונה, אחד אמר המקנה, טוב, זה בסוגריים, ואחר כך אומר הירושלמי, חזרו להיות קונים בקצצה. מהו בקצצה? בשעה שהיה אדם מוכר שדה אחוזתו, היו קרוביו מביאים חביות וממלאים אותם קליות ואגוזים, ושוברים לפני התינוקות, והתינוקות מלקטים ואומרים, נקצץ פלוני מאחוזתו. כלומר, היו בשביל להחליט את הקניין, להגיד, השדה הזה נקנה, כמו שאמרנו, מעשה קניין, אז היו עושים מין טקס כזה, ששוברים חבית עם גוזים, וכולם צועקים שהנה השדה עבר מפלוני לאלמוני, נקצץ פלוני מאחוזתו. והיו עושים דבר כזה גם במקרה אחר, ובסוף הירושלמי אומר, חזרו להיות קונים בכסף ובשטר ובחזקה. כלומר, העניין של שדה, הנוהג המקובל במשך השנים השתנה. פעם היו קונים במנעל, כלומר בחליפין של שליפת איש נעלו, אחר כך היו קונים במעשה קניין של שבירת החבית, ואחר כך היו קונים בחסר ושטר בחזקה. עוד לפני הדבר אברהם נראה נקודה נוספת, וזה מה שהרמב"ן כותב בהשגות לספר המצוות, במקור 12. אומר הרמב"ן, וכן קניין חליפין הנלמד מבועז, דבר תורה הוא, מפני שאמר הכתוב, זאת התעודה בישראל, ולא שמעתי חולק בו לומר שיהיה קניינו מדבריהם בלבד. הרמב"ן אומר שהקניין של חליפין זה קניין דאורייתא. עכשיו נראה את הדבר אברהם. אומר אדם, אבל אני יודעתי נראה שדברי החתם סופר זה על מוצקים, דסיתומתא אבקניין דאורייתא, וראוי לקבוע הלכה כמשה, כלומר כמו החתם סופר. ויסוד גדול לזה מירושלמי קידושין, וכן הוא במדרש רבה, הוא ילקוט רות, וזאת לפנים בישראל של אף ישנה לא ונתן לראו, בראשונה היו קונים במנעל ובסנדל, חזרו לקנות בקצצה, היו מביאים חבית וכו', חזרו להיות קונים בחסר ובשטר ובחזקה. חזינן מזה, דקניין חליפין, כל עיקרו מנהג ההוא, ונשתנה עניינו מזמן לזמן בהשתנות המנהג. והרי חליפין ודאי לכולי על מעבד אורייתא, לדברי קבלה הוא, והוא הלכה למשה מסיני, והאחת לי במנהגה. ועל כורכך צריך לומר, לתרווי הוא איתנו, תרווי ותנאי הוא בי, הלכה ומנהגה, והיינו, שלא נאמרה בו הלכה מפורש דמעשה הקניין הוא בכלי ובמסירה מן הקונה למקנה דווקא. אם כן, איך חזרו לקנות בקצצה? ומה ינהגו דקאמרי? למנהג מה זה עושה? הרי הלכה למשה מסיני הוא. אלא, דההלכה הייתה כללית, דכל שיקבע למנהג אצל התגרים לקנות בו, יהיה קניין גמור. ומשום אחי, בראשונה שנהגו במנהל בסנדל, הבמנהל בסנדל דאורייתא. שחזרו לקנות בקצצה, בקצצה דאורייתא, וכן בכל זמן וזמן כפי מנהג התגרים. נדלג פה על קטע, ונגיע לפסקה של ענייננו בקידושין. אומר הדבר אברהם, ובזה ניחא לי בטוב טעם ודעת דברי רש"י ז"ל בקידושין. מה שדה מכאן יהיה בחליפין, אף אישה נמי מכאן יהיה בחליפין, כמה שמלן. חליפין נתנאו בפחות משווה פרוטה, ואישה פחות משווה פרוטה לא מכאן ינפשה. פרש רש"י דגנאי אולה, אילקח בטילה לתורת חליפין בקידושין, אפילו בכלי שיש בו שווה פרוטה, היא העיב לה בלשון חליפין. חתבו על זה, זה לשונם, קשה לרבנו תם, אם כן פשטה ידה בקיבלה, תתקדש פחות משווה פרוטה. ועוד כיוון דתה לתם משום דגנאי אולה, אם כן המי לא פריך בגמרה, בנתה דרביאנה ידי קבדן הנפשיו. ולפי הנעל, דברי רש"י זה על מאירים. מצד כפידתה של אישה נגעו בה. אלא,
דכיוון דכל עיקרו של חליפין, ומשום שלקנות בו, הילקח באישה, רוצה לומר, בכל נשי דאלמה, שגנאיו להם להקנות את עצמן בדבר מועט ופחות, אף על פי שאינו בתורת כסף, לא נהגו בשביל זה מעולם לקנות בו. וממילא, כיוון שאין מנהג, אין בדין חליפין כלל, אפילו בשווה פרוטה. והם דברי רשי, זה על ילקח בטילה לתורת חליפין בקידושין. טוב, הוא מסיים שאם כך, אז ודאי שגם סיתומתא זה קניין שמועיל מדאורייתא, והוא יסוד לכל מנהגי התגרים, דאבו קניינים דאורייתא. וכאשר הצעתי את הדברים לפני מורי חמי, הגאון הגדול מרן ירוחם יהודה לייב זצ"ל, מרא דאתרא דקהילת קודש מינסק, קילסם. יש פה טעות דפוס, קילסם. מי זה הגאון הגדול הזה? זה קראו לו בליטא בזמנו הגודל ממינסק, רבי ירוחם לייב פרלמן. הוא היה נחשב ממש מגדולי הדור, בדור שלפני הדבר אברהם, והוא היה חתנו. טוב, אז מה אומר הדבר אברהם? הוא אומר שבעצם הדין של חליפין זה הלכה למשה מסיני שאומרת שמה שיהיה מנהג העולם לקנות, הוא יחול מדאורייתא. ולכן הגמרא שאלה שאולי חליפין יועילו לקנות באישה. ואומרת הגמרא, לא, חליפין, אישה לא רוצה להתקדש, היא לא רוצה להתקדש בכל אנשים. זה לא נאה להם להתקדש בחליפין, כי חליפין יכולים להיות גם בפחות משווה פרוטה, ולכן לא נהגו. אנשים לא נהגו להתקדש בחליפין. עכשיו אנחנו שואלים יותר בתוקף את השאלה ששאלנו בהקשר לריטב"א. למה דווקא חליפין? מה עם שאר הקניינים? יש לנו בדף כף בית עמוד בית, דיון שלם לגבי קניית עבד, עבד כנעני כמובן, במשיכה ובהגבהה. והגמרא אומרת שעבד קטן, אפשר לקנות אותו במשיכה. מה זה במשיכה? פשוט מחזיקים אותו ומזיזים אותו. הגבהה זה לכאורה מחלוקת תנאים, אבל הרמב״ם ועוד ראשונים פוסקים שעבד נקנה בהגבהה. כלומר, שאם אתה מגביה את העבד, אתה קונה אותו. למה? כי הגבהה זה הקניין הכי טוב, קניין יד. אז תגידו, למה לא שאלו אם אישה לא נקנית בהגבהה? איך אפשר להרים אישה? לא כל כך קשה. כן, אתם יודעים שיש תמונות שהחתן מחזיק את הקלה ככה. אז הוא מגביה אותה ושיקנה אותה בהגבהה. למה הגמרא לא דנה בזה? הדבר היחיד שהיא מעלה זה רק את האפשרות של חליפין, והריטב"א אומר שגילוי מילתא משדה, כנראה שיש פה באמת עניין מאוד מאוד עמוק, מאוד רציני. אין שום אבא מינה שאישה תיקנה כמו עבד. אין שום אבא מינה כזאת. אין שום אבא מינה שאישה תיקנה כמו מטלטלין. האב המין היחידה היא שאישה תיקנה כמו שדה. למה? אגב, המושג הזה נסתחפה שדה, הוא מוכר לנו מגמרא בכתובות. למה? קראנו בשבת האחרונה. מי האיש אשר בנה בית ולא חנכו, ילך וישוב לביתו. מי האיש אשר נטע כרם ולא ילך וישוב לביתו. מי האיש אשר הרס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו. יש דברים שזה הדברים שמסדרים את האדם בחיים. מטלטלים זה דברים שהם היום פה מחר שם, זה לא דברים שהם עיקר קניינו של האדם, זה לא דברים שהם בונים את החיים של האדם. אבל בית ואישה וקרקע, שזה גם כן כמו בית, זה המקום שבו אתה חי, זה המקום שבו אתה יושב עליו, המקום שבו אתה מוחזק במציאות בעולם. יש לך קרקע, יש לך בית, יש לך משפחה, יש לך מקום שבו אתה נמצא. אתה לא מטלטל. זה רעיון מאוד עמוק.
שהדברים האלה זה העיקר הקניין של מה שאדם צריך לקנות, כמובן, בענייני העולם הזה. הוא צריך לקנות תורה, הוא צריך לקנות עניינים רוחניים. אבל בעניינים של העולם הזה, הקניינים העיקריים של האדם זה הבית והאישה, או האישה והבית. חז"ל אומרים שהסדר של בית קודם ושדה ואחר כך אישה זה סדר הגיוני, שהאדם צריך קודם לדאוג לזה שיהיה לו איפה לגור, שלא תיקח אישה ואתה לא יודע איפה תגור. קודם שיהיה לך בית, שיהיה לך שדה, שדה זה וזה גם נאמר בהקשר של פרנסה, אבל זה גם פשוט המקום שבו אתה יושב. ונגיד היום זה המושג נדלן, כן? מה זה נדלן? נדלן נכסה זה לא ניידי, שזה לא הדברים שככה מסתובבים, עוברים. אתה יושב באיזשהו מקום, זה הבית שלך, זה השדה שלך, ואישה זה המקום שבו אתה חי את החיים של העולם הזה בצורה מיושבת, בצורה קבועה. רק שנייה, לפני שאתם תתפסו אותי פה בנקודה הזאת, אני רוצה יותר להבהיר. כן, מי רצה לשאול? כן, יהודה. יפה מאוד, אז בדיוק עכשיו, אנחנו בדיוק עכשיו הולכים להגיד שעבד זה ממש לא כך. תראו את הגמרא במקור מספר 9, וזה לא רק שם, אלא בכמה מקומות בשעס, שהגמרא מתלבטת אם עבדה כמקרקעי דמי או כמיטלטלי דמי. עבד זה לא נכסה דלא ניידי. עבד הוא בפירוש דבר שמטלטל. וזה לא אישה. עם אישה יש לך קשר קבוע של בית, של חיים. עבד זה, יש לך עבד שהוא משמש בתור איזה אחד מהאביזרים של השימוש. זה בא לידי ביטוי בהרבה עניינים. קודם כל, תראו את ההבדל שבין חזקה לבין, הרי מה הם שלושת הדברים שעבד נקנה בהם? כסף, שטר וחזקה. אישה נקנית בכסף, שטר וביאה. מה ההבדל בין חזקה לבין ביאה? הבדל שמיים וארץ. חזקה זה השתלטות. חזקה זה יש לך נכס שאתה משתלט עליו. יש לך קרקע שאתה עכשיו הבעלים של הקרקע. אתה חופר בה, אתה עושה ככה, אתה עושה כך, פעולות של השתלטות על הקרקע. פרישתם אותה והשתבתם בה, אתה יורש את הקרקע. ועבד זה כך, והתנחלתם אותם לבניכם, אז זה גם כן סוג של השתלטות, ומה נקרא שהעבד נקנה בחזקה? שהעבד עושה איזשהו שימוש, איזשהו שירות לבעליו, כן? הוא עושה לו משהו, קושר לו את הנעליים, לא משנה מה. עושה איזה שירות לבעליו. ואישה חס וחלילה, אישה אין קניין חזקה. האישה לא אמורה להיות משהו שמשרת את הבעל. מה יש כן? יש ביאה. וביאה זה הדדי, וזה הגמרא אומרת הדבר הזה בפירוש בדף קו בית עמוד בית. הגמרא אומרת ש... אלא מיתה שפחה תיקנה בביאה, אומרת הגמרא, זה לא שייך. שפחה כנענית, היא צריכה לעשות משהו שיהווה ההשתלטות, השלטון של האדון על העבד. אבל ביאה, אומרת הגמרא, שניהם נהנים מהביאה. אלא מיתה שפחה כנענית תיקנה בביאה, אומרת הגמרא, כי כאמרין זה נהנה וזה מצטער, כלומר... העבד שעושה שירות לאדוניו, זה נקרא חזקה. אבל ביאה זה לא שירות של מישהו למישהו. ביאה זה דבר הדדי, ששניהם נהנים ממנו. וזה בדיוק העניין של הקניין של אישה בביאה. כלומר שהעניין של קניין אישה בביאה הוא שונה באופן מהותי מהמושג של חזקה. אז זה שעבד נקנה במשיכה או בהגבהה, זה מפני שעבדה הם גם כמטלטלי. אומנם התוספת בבא קמא אומר שהאפשרות שעבדה כמטלטלי זה היא מדרבנן, שמדורה הייתה ודאי שעבדה כמקרקע, אבל זה לא משנה.
העובדה שחכמים קבעו קניינים של מטלטלים לעבד, זה מראה שהעבד לא נחשב כקרקע, כבית, כאישה, זה ממש משהו אחר. העבד הוא כאילו איזה אביזר, איזה משהו, זה לא נעים ככה להגיד על בני אדם, אבל בכל אופן, במציאות שיש עבדים קנניים, אז פירוש הדבר שהעבד הוא קנוי לאדון רק בשביל לשרת אותו. אבל זה לא מה שקורה בין איש לאישה. בין איש לאישה זה משהו אחר לגמרי. והעובדה שלא ניסו בכלל להגיד אולי אישה תקנה במשיכה או בהגבהה, זה בגלל הדבר הזה. כי הדבר היחיד שיכול לעלות על הדעת שיהיה באישה, זה הקניינים שמועילים בשדה. מפני שזה הקניינים של המקום שבו האדם חי. כמו שאתה קונה בית או שדה, ככה יכול להיות שאתה תוכל לקנות אישה. כי המעשה הקניין הוא מעשה של, כפי שאמרנו, אקט רשמי של הבעלות, של, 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 של הרגע שבו הדבר נקבע ולא חוזר. אז התורה אומרת, כי ייקח איש אישה ואנחנו מחפשים למה היא מתכוונת. אומר הריטב"א, גילוי מילתא בעלמא, מה דעת סתום מן המפורש. על שטר יש לנו פסוק מיוחד, ויצא ויתה. על ביאה יש לנו פסוק מיוחד, כי ייקח איש ובעלה. על כסף אין לנו פסוק מיוחד, אבל כיוון שזה בשדה זה קיים, ואיש שקונה אישה זה בבחינת קניין קבע כמו קניין של בית או שדה, אז נלמד סתום מן המפורש. לגבי העניין של כי ייקח איש אישה, אז הגמרא אומרת שכי ייקח זה בדווקא, כי ייקח ולא כי תיקח. זה כבר מופיע בדף ב' עמוד ב', רבי שמעון בר יוחאי, אומר, מפני מה אמרה תורה כי ייקח איש אישה ולא כתיב כי תילקח אישה, יש פה גרסה בצד כי תיקח אישה, זה לא משנה, כי הגמרא אומרת בפירוש אחר כך בדף ד', הגמרא אומרת בפירוש שאם היה כתוב רק אין כסף לאדון זה, אז לא הייתי יודע שצריך להיות שהכיחה היא על ידי הבעל. צריך את הרוויו, כי היא כתב אחמנה בדלת עמוד ב', היא כתב אחמנה ביצא חינם, אבא מינה איך הדייבה היא לדידי וקידשתו וקידושי. כתב אחמנה כי ייקח ולא כי תיקח. למה כי ייקח ולא כי תיקח? אם אמרנו שיש הדדיות ויש במעשה של הקידושין לא משהו שמישהו נקנה במובן של קניין, במובן של משהו שהוא משרת אותו, שהוא משתלט עליו, אלא זה משהו שהוא צריך להיות הדדי, אז למה צריך להיות שהאיש יקדש את האישה ולא יכול להיות שהאישה תקדש את האיש? אז פה יש עניין מאוד רציני, חשוב ואקטואלי. מה פירוש? מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? מפני מה אמרה תורה כי ייקח איש אישה ולא כתב כי תיקח אישה או תלקח אישה לאיש או תיקח אישה איש? מפני שדרכו של איש לחזר על אישה ואין דרכה של אישה לחזר על איש. משל לאדם שעבדה לו עבדה, מי חוזר על מי? בעל עבדה מחזר על עבדתו. מה שאומר לנו רבי שמעון בר יוחאי, שהוא הבין בענייני העולם והעולמות, זה שיש הבדל מהותי בעניינים מסוימים בין איש לאישה. מהו ההבדל המהותי? כמו שיש הבדל פיזי שאי אפשר להתכחש לו, שכל אחד, כל בן אדם יודע עליו ומכיר אותו, בין איש לאישה מבחינה פיזיולוגית, וגם מבחינת הקניין של ביאה. הביאה זה מעשה שיש בו באופן טבעי הפעולה של האיש. ככה זה קורה בטבע. הפעולה של האיש. הוא עושה את הפעולה והאישה
מקבלת את הפעולה, מעוניינת בפעולה, משתפת פעולה, אבל הפעולה היא פעולה של האיש. זה עניין פיזיולוגי שאי אפשר להכחיש אותו. יש גם הבדלים מנטליים בנויים בתוך נפש האיש ונפש האישה. וכל מה שהיום מדברים, שכאילו כל הבדל אחר שבין איש לאישה מלבד ההבדל הפיזיולוגי, זה עניין של הבנייה חברתית, הבנייה תרבותית, זה קשקוש. למה זה קשקוש? לא מפני שאין בזה משהו. יש בזה משהו, שיש הרבה דברים שבאמת נוצרים כתוצאה מאיזושהי מוסכמה חברתית, תרבות וכדומה. אבל להגיד שהכל הוא ככה, שאין באמת שום הבדל בין נפש האיש ונפש האישה, אין שום הבדל, זה קשקוש. כל בן אדם שעיניו בראשו, בן אדם בר דעת, יזהה את ההבדלים המנטליים, הנפשיים, בין איש לאישה. כאשר אחד מהם הוא העניין של היחס לאסתטיקה. אישה מתייפה, אישה רוצה להיות יפה, אישה חשוב לה להיות יפה. זה קיים גם אצל בעלי חיים, ההבדל הזה. זה לא משהו תרבותי, זה משהו שהוא במציאות, במהות. האישה רוצה שתחזר אחריה, שהגבר יחזר אחרי האישה. מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? דרכו של איש לחזר על אישה. אישה מחכה לזה שמישהו יחזר אחריה. נכון שהיא יכולה גם לפעמים ליזום קשר ולהרים טלפון לחברה, אולי את תדברי עם פלוני. נכון, זה יכול להיות. אבל זה לא מבטל את העובדה שבעצם הדבר הבסיסי במהות של הקשר זה שהיא רוצה שאיש ייקח אותה, שאיש יחזר אחריה. העניין של לתת מתנה לאישה, זה הרי דבר שכל העולם, מיליארדים אנשים בכל העולם, בכל התרבויות, אין דבר, אין מי שלא יודע את זה בעולם, שאישה שמקבלת מתנה זה בשבילה דבר חשוב, זה יחס. האיש לא כל כך אכפת לו, מה, תיתן לו מתנה, לא תיתן לו מתנה, מה? האיש הוא הרבה יותר מעשי במובנים מסוימים בקשר הזוגי. אצל האישה זה משהו שהולך ככה בדרך קצת עקיפה, בדרך קצת מסביב. תתייחס אליה, תראה שאתה מעריך אותה, תראה שאתה מחבר אותה, על ידי מה? על ידי שתיתן לה מתנה. ואם אתה חושב שנתת מתנה פעם אחת ובשנת הנישואים הראשונה זה יספיק לכל החיים, אז אתה טועה טעות מרה. כל הזדמנות חדשה תיתן מתנה. לא שאני עושה את זה, אבל צריך לעשות את זה. כל הזדמנות חדשה תיתן לה מתנה. זה חשוב לה, זה מחזק את הקשר הזוגי, זה מונח בתוך הנפש של האישה, כמו שמונחים דברים אחרים בתוך הנפש של האיש. ויש גם דברים שהם באמת משתנים במשך הזמן, ובאמת עניין של הבנייה התרבותית והבנייה החברתית. יש, אבל להגיד שהכל זה פשוט שטות, זה שטות גמורה, זה דבר שהוא בעליל, נראה לכל בר דעת. שיש הבדלים גם בתחום הנפשי בין איש לאישה. ועל כן, כיוון שהתורה ירדה לסוף דעתו של אדם, ורוצה לקיים את הסדר הטבעי, רוצה לקיים את הסדר הטבעי בעולם, שבו האיש יש לו יותר קטע של יוזמה, חיזור. אז מה היא אומרת לנו? היא אומרת לנו שלוש דרכים של קניין שכולם האיש צריך לקחת את האישה. שטר! קניין שטר, הגמרא אומרת, איזה מין קניין זה? הרי כשאדם מוכר שדה אז הוא כותב שטר, המוכר. אז למה האישה לא כותבת את השטר שהיא מסכימה להיות של האיש? לא, כי כתוב, זה כל אחד לפי עניינו, כשאדם מוכר שדה הוא מוכר את הקרקע שלו לאחר, הוא צריך לכתוב לו שטר. אבל האישה לא כותבת שטר לאיש שהיא מוכרת את עצמה. האיש צריך לחזר אחריה,
הוא צריך לכתוב לשטר שאני רוצה אותך, שאני מקדש אותך. ולכן קניין שטר הוא כמו, ויצא בעיתה, כמו בגירושין שהאיש כותב, גם בקניין האיש כותב, למרות שלא הוא המקנה. אז ביאה זה פעולה של האיש, שטר פעולה של האיש, וגם כסף פעולה של האיש. זה טבעו של עולם, כך צריך להיות. שהאישה תרגיש שמישהו רוצה אותה, שמישהו יוזם את הקשר ביניהם. והיוזמה של הקשר היא, בשלושת דרכי הקניין, היא יוזמה של האיש, כי כך איש אישה. ולכן, כל הדבר הזה של מה ש... אני מקווה שזה עדיין לא פסע, אבל בכל אופן כבר ראיתי בעיניי בחתונה שמדברים על טבעות ועל חילופים. פעם אחת הייתי עורך חופה אצל זוג כזה שלא מהישיבה, שאלתי אותו איפה הטבעת, אז הוא אומר לי, מישהו, תביא את הטבעות. אמרתי לו, מה זה טבעות? אז הוא אומר לי, זה טבעות של אני נותן לה, והיא נותנת לי. אמרתי לו, תשמע, את הטבעת שהיא נותנת לך, תעיף מפה, שלא נראה אותה בכלל, ואחר כך שהיא תיתן לך בבית, לא רק טבעת, שתיתן לך הכל טוב, אבל לא קשור לחתונה. בחתונה האיש מקדש והטבעת שאתה נותן לה, ולא להפך. זה דבר שכל כך חשוב, כי הגמרא אומרת שאם יהיה מצב שבו האישה תחשוב שהיא מקדש את האיש, הקידושין לא חלים. הקידושין לא חלים. אז צריך להתרחק מזה כחווי קשת. וזה תוצאה של איזה מין מחשבה עקומה של השוויון לא חייב להיות הומוגני. שוויון זה לא ששני אנשים הם הופכים להיות אותו דבר. אם יהיו אותו דבר, הם בכלל לא יעניינו אחד את השני. כל העניין של אחד בשני זה ההבדל שביניהם. לכן התורה אומרת כי ייקח איש אישה. עכשיו נוסיף לזה עוד נקודה אחת. וזה שיש אנשים היום, בעיקר בציבור החילוני, שחושבים שהכתובה זה תשלום שאתה משלם בשביל האישה. זה המוהר של הבדואים. אז תראו בבקשה את המשנה בדף נון, משנה האחרונה בדף נון עמוד א'. המשנה אומרת, על מי שמקדש בצורה שהיא לא חלה, מקדש שתי נשים בשווה פרוטה, או אישה אחת בפחות משווה פרוטה, אף על פי ששלח סבלונות לאחר מכאן, אינה מקודשת, שמחמת קידושים הראשונים שלח, וכן קטן שקידש. המושג של סבלונות, שאדם שולח מתנות לאישה, הוא לא במקום קידושים. מה הוא? הוא חיזור. מה שדיברנו לפני כמה דקות. אדם שרוצה לשאת אישה, בנוהג שבעולם, שהוא נותן לה מתנות. אז נכון שבעולם של הבדואים, בעולם העתיק של המזרח התיכון, אז היו נותנים את המתנות לאב של הנערה, כדי שהוא יסכים לתת אותה. זה נכון. אבל קודם כל, אנחנו יודעים שחכמינו, זיכרונם לברכה, ביטלו את העניין הזה שאב מקדש את ביתו. איך מותר להם לבטל את זה? פשוט מאוד, התורה לא מחייבת את זה. התורה אומרת שאם אדם יקדש את ביתו, אז הקידושין יחולו. אבל אומר רב בתחילת פרק שני, אסור לאדם שיקדש את ביתו כשהיא קטנה, עד שתגדל ותאמר בפלוני אני רוצה. מה פירוש הדבר? פירוש הדבר שחל שינוי במנטליות של החברה, במנטליות של הנשים. בנות אז, בתקופת המקרא, סמכו על האבא שלהם, וגם אם זה היה כשהייתה קטנה ואבא יקדש אותה, הכל טוב. ההיסטוריה השתנתה, והחלו שינויים חברתיים, שינויים מנטליים, שינויים של התפתחות האנשים בכל מיני תחומים, בלימודים וכדומה. והיום זה לא מקובל שאישה תרצה שאבא שלה יקדש אותה בלי ידיעתה. ולכן אומר רב, ראש המוראי בבל,
אסור לאדם שיקדש, נקודה, זהו. חכמים מכירים בשינויים. אבל יש דברים שכן ויש דברים שלא. אם אתה הורס את כל המושג הזה של כי ייקח איש אישה, את המנטליות הזאת של איש שלוקח אישה, אתה הורס את הטבע האנושי. רבי שמעון בר יוחאי אומר, דרכו של איש לחזר אחרי אישה, זה לא צריך להשתנות, אסור לזה להשתנות. אוי ואבוי אם זה ישתנה. נהפוך לעולם משוגע. העולם הטבעי והנכון והמסודר הוא העולם הזה, שבו בן אדם יש לו בית, יש לו אישה, אי אפשר לחיות בפלאפון. יש אנשים שחושבים שאם יש להם פלאפון, יש להם הכל. הפלאפון זה לא המקום שאתה חי בו, ולא שום דבר אחר מטלטל. איך אומר השיר? קח לך אישה, איך ובנה לבית, יש שיר כזה. אז אתה בן אדם, אחרת אתה לא... והדברים האלה מעוגנים פה בהלכות, זה דברים שצריך להבין את העומק שלהם. אז מה תגידו שעבד כנעני הוא חפץ? זה לא נעל לנו? נכון? יכול להיות שיום אחד אנחנו נגיד שאסור להיות לקנות עבדים כנעניים. זה יהיה בעיה? לא תהיה שום בעיה. התורה לא מחייבת שיהיה לנו עבדים. אדרבה, אולי עדיף שלא יהיו עבדים בעולם. אז שינויים שהם לגיטימיים ושהם מתאימים לערכים של התורה, למה לא? זה שהעולם מתפתח זה חידוש. פשיטה, העולם מתפתח גם מבחינה טכנולוגית בכל התחומים בצורה לבלי עקר לעומת העולם העתיק. אז יש גם דברים בתחום החברתי והתרבותי שמשתנים. אבל לא הדברים האלה שהתורה מחייבת אותם. אם התורה אומרת כי ייקח איש אישה ולא כי תיקח אישה איש, פירוש דבר שכך צריך להיות. כך צריך להיות, זה חלק מהמציאות האמיתית, הנכונה, הנורמלית והרצויה. עוד שתי מילים על העניין של המוהר. חז"ל בכלל הפכו את העניין של מוהר לחיוב כתובה. מה פירוש הפכו? זה תלוי במחלוקת. במחלוקת האם כתובה דאורייתא או לא. יש דעה שבכלל מוהר עם ארנה לא לאישה זה כתובה. הוא צריך פשוט לכתוב לה כתובה. מה זה לכתוב כתובה? זה לא מוהר, זה לא מתנות, זה לא שתסכים. זה הבטחת המצב הכלכלי של האישה, למקרה שהיא תתגרש או ימות. זה בכלל לא מתנות של עכשיו. אבל יש דעה בחז"ל ובראשונים שכתובה דרבנן. כלומר שבאמת מדאורייתא, מאור עם ארנה לא לאישה, זה באמת לא משמעות שיכתוב לה כתובה, אלא שייתן לה מוהר. אבל זה שונה על ידי חכמים. חכמים אמרו, לא, לא צריך מוהר, לא צריך שום דבר, צריך רק לכתוב כתובה שיהיה הבטחה לאישה אם היא מתגרשת או שהוא מת. כלומר שחכמים יודעים בדיוק מתי ואיך ולמה צריך לעשות שינויים. זה לא רק חז"ל, זה גם יכול להיות במשך הדורות. רבנו גרשום מאור הגולה הביא לעולם שינוי אדיר, שינוי אדיר בתחום של חיי המשפחה, וכך שהוא אסר על ריבוי נשים. איך הוא יעיז? בתנ"ך, בחז"ל, יש ריבוי נשים. הוא יעיז, כי הוא ידע שהוא לא עושה שום דבר נגד התורה, להפך. הוא עושה עם הערכים של התורה. כי העניין של כי תהיינה לי שתי נשים, אחת אהובה ואחת צנועה, יהיה בבית ריב, יהיו כל מיני בעיות. בשביל מה? נכון, התורה התירה את זה, אבל זה לא שהיא רוצה את זה. אז בא רבנו גרשום ואומר, עד כאן. אבל דברים שהם חיוב של התורה, הם עומדים לעד ולעולמי עולמים. ערב טוב.